טוב, אני אבנר משדה ניצן, פרדס חברים. יש לנו פרדס של 1,200 דונם עם כמעט כל הזנים הקיימים, למעט סאנרייז. בגדול, עד היום השתמשנו בשירותי המועצה, בססנו מהאוויר. אחד הפרדסים, אולי בגלל ההרכב שלו, אחד הפרדסים היותר מרוססים. בפועל החלטנו לעבור בשנה האחרונה למלכודות, חילקנו את הפרדס לחצי מלכודות שלכם, של ביופיד, חצי אחר של סראטראפ. נכון להיום, אם בעבר לא היו לנו עקיצות, היום אנחנו ממשיכים למעשה באותה מתכונת, אנחנו לא מוצאים סימני עקיצות, למרות שיש סימנים מחשידים, אבל בפועל לא מצאנו שום דבר. עשינו בין השאר ניסוי של 5 מלכודות לדונם ו-3 מלכודות לדונם ומלכודת אחת לדונם למיטב... בכל מקרה אין, לא מצאנו שום נגיעות כזאת או אחרת. יש פעילות של זבוב, שורה התחתונה היא שאין פשוט עקיצות. היום השמיים נקיים, שזה יתרון משמעותי מאוד.